שלום חברים, כאן חנן מפוטושופ פור יו. ברוכים הבאים לעוד מדריך קצר של תוכנת הפוטושופ. היום בסרטון נלמד איך להוסיף שיער לפנים או לזקן, שיער מלאכותי. כמו שאתם רואים כאן, זה לא הזקן של הבחור שלנו, זה הזקן האמיתי שלו. יש לו קצת זיפים, ואנחנו סידרנו לו זקן איפסטר לחלוטין. אז כמו שאתם רואים, אפשר להוסיף זקן, ואנחנו נלמד גם איך להוסיף קצת שיער. לפעמים קורה שאנחנו עושים מסכה, והשיער, כמו מי שיודע, ומי שעובד קצת בפוטושופ יודע שהשיער זה הכי קשה להשאיר. כאן יש לנו רקע לבן, אז החיתוך יהיה מאוד קל, אבל אם יש לנו כבר צבעים אחרים שקצת דומים לשיער, זה יהיה מאוד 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 קשה. לחתוך את זה בצורה מקצועית. לכן, לפעמים אנחנו נאלץ להשתמש בשיער מלאכותי, כמו שאתם רואים כאן. אז איך אנחנו עושים את זה? בואו נתחיל. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה קודם כל ליצור מברשת משיער. אז איך אנחנו עושים את זה? אני יצרתי מברשת, יש לי פריסט מוכן. בואו נסתכל, זה השיער שלנו, אוקיי? זה הפריסטים שלי. מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט ללכת. לכאן, למברשת, לבחור את זה, לוודא שאנחנו בהרדנס שנהיה על 0% ועל פיקסל 1. ואז בצורה יצירתית תנסו ליצור צורה של שיער, צורה ישרה של שיער. אוקיי, זה נראה טוב, ככה נראה שיער. עכשיו, מה שאנחנו נעשה זה, אנחנו ניקח את זה, ונשים את זה בשכבה אחרת, מעולה. אז זוהי הסערה שלנו. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נעשה שכבה חדשה, כאן, נלחץ כאן למטה, מצד ימין, ניצור שכבה חדשה, נסמן את הסערה שלנו, למעשה אנחנו יוצרים רקע, אנחנו ניכנס edit Feel, ונוודא שאנחנו על White, לבן. נעשה רקע לבן. בשביל ליצור מסכה צריך רקע לבן. לכן אנחנו יוצרים כאן רקע לבן ועושים לו פיל. מצוין. עכשיו, אנחנו לא רואים את הסערה כי היא מתחת לרקע שלנו. עכשיו, בואו ניקח את הסערה ואנחנו צריכים למרכז אותה. נלחץ על שתי השכבות ונמרכז אותה כאן וכאן. רואים? עכשיו היא במרכז. עכשיו נחבר את שתי השכבות. וניצור ב-Edit, Define, Brush, Preset. תנו למברשת שלכם שם, ותשמרו את זה. זהו, יש לכם מברשת שיער. מצוין. בואו נפתח את המברשת, נרד, נחפש את השיער שיצרנו. יופי, זה כאן, והנה המברשת שיער שלנו. זה ממש עדיין לא סיימנו, פה זה... זה שום דבר, לא. זה, אם נצבע ככה זה לא ייצור לנו שום שיער, שום אפקט של שיער. צריכים להיכנס לפרופרטיז של הבראש, אוקיי? אצלכם, אם זה לא מופיע כאן, פה, בסרגל כלים הזה, אתם נכנסים לווינדוס, בראש. ואז זה יפתח לכם את זה, ותצמידו את זה לכאן, עד שאתם רואים כחול, וזה ייצמד אוטומטי. מצוין. עכשיו, בואו נעבור שלב-שלב. אז קודם כל, יש לי... פריסט, אז בואו בוא נלך לפי ההגדרות שאני הכנתי מראש, אז נתחיל מלמעלה. בלמעלה, מה שזה עושה זה ספייסינג, אוקיי? כשאנחנו, למשל, ניתן פה, ראיתם? עכשיו, אם נעשה ספייסינג יותר, זה ייצור לנו רווחים בין הסערות שאנחנו יוצרים. אז בואו נעשה כרגע את הספייסינג על אחד, אחרי זה נחזור לזה. Shape אז מה שאתם צריכים לעשות זה להעביר את זה ל-70 אחוז, אוקיי? מה שזה עושה, זה קצת מעגל את הקצוות, כמו שאתם רואים כאן. זה, כשזה על אפס, אז זה כמו הסערה שיצרנו במקור, אבל סערה היא קצת מעוגלת, אז אנחנו טיפה נותנים לה עיגול עד 70 אחוז. וכאן, בזווית, angle, אנחנו נעשה את זה על 5%, כי אם נעשה את זה יותר מדי, זה מה שזה יעשה לנו, וככה לא נראה שיער. אז אנחנו באנגל נעשה את זה, בזווית נעשה את זה 5%, ובראונד, ראונדנס, אנחנו גם נהיה על 75%. עכשיו, אנחנו עוברים לשלב הבא, מה שאנחנו נעשה כאן, אנחנו נעשה את זה 35%, אוקיי? Okay? שימו לב, אם זה יהיה יותר, אז פשוט כשאנחנו נעשה ככה את הסערות, זה יקפוץ למעלה. אנחנו רוצים שזה יהיה קרוב אחד לשני, אבל זה ייצור לנו אחד למעלה, אחד למטה, אחד למעלה, אחד למטה, אבל די קרוב, שנוכל לשלוט על זה, אוקיי? ככה. אז בואו נגדיר את זה על 25%, אחוז, כמו שזה היה מקודם. עכשיו, כאן אנחנו נשאיר את זה על 1, ואם זה לא 1, אז תשימו 1. ונעבור לשלב הבא, Smoothing ו-Protect Texture. מצוין, זהו, סיימנו. יש לנו מברשת, ואנחנו נשחק עם ה-Properties בהמשך, אוקיי? אז בואו נתחיל, בואו קודם כל נמחק את כל מה שעשינו. מצוין, אז מחקנו את כל מה שעשינו, עכשיו אנחנו רוצים להתחיל מההתחלה. אז בואו נבחר את המברשת שלנו, נתקרב לפנים, ניצור שכבה חדשה. שעליה נצייר את הזקן, ונתחיל לצבוע. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, זה קודם כל להוריד קצת את הגודל של הפיקסלים, של המברשת, אנחנו נתחיל ממברשת קטנה, ואת הספייסינג, טיפה נעלה, אוקיי? בערך ל-20%. ואת הזווית, אנחנו, שימו לב, זוהי הזווית, אנחנו מתחילים עם הזקן, אז בדרך כלל הזווית היא כזאת. אוקיי? Okay, הולך לכיוון שמאלה, ונבחר צבע, נלחץ על הלחיצה ארוכה על ה-alt, ואז יהיה לנו את הסמן הזה, אתם רואים? ונבחר את הצבע של הזקן, שאנחנו רוצים לצבוע, ונתחיל לצבוע. מצוין, בואו ניקח צבע טיפה יותר כהה. מצוין. בואו נתרחק אחורה, שימו לב שזה נראה טבעי. בואו נמלא עוד קצת כאן. מעולה, וגם קצת כאן. עכשיו בואו נראה את הלפני ואחרי. אתם רואים? מצוין. בואו נמלא גם כאן. ועכשיו אנחנו משנים טיפה את הזווית, כי אנחנו מתעסקים עם עלי חיים, וזה הזווית של עלי חיים. אנחנו נמלא טיפה כאן. מצוין, וגם כאן. מצוין. עכשיו אנחנו נדגום פה את הצבע, שזה יהיה תואם לזקן. נעלה לאט לאט בצבע, זה יהיה יותר כאה. אוקיי. מצוין. נחזק גם כאן. מצוין. מעולה. עכשיו בואו נתעסק עם הלחי הזאת, נשנה את הכיוון לכאן, אתם רואים? בדיוק לכיוון ההפוך, ונתחיל למלא גם כאן שיער. אתם רואים את הזיפים? בואו נעשה את זה טיפה יותר כהה. לשלב כמה גוונים. אוקיי, מצוין. עכשיו בואו נראה לפני, אחרי, מרחוק, מצוין. עכשיו אנחנו רוצים לעשות מברשת טיפה יותר גדולה. בשביל לתת לו זקן יותר גדול. ונהפוך את הזווית, אנחנו מתחילים שוב מכאן. אוקיי, אנחנו ממלאים, טיפה יותר כהה. בואו נקה את זה עוד יותר. על זה, זה טיפה יטשטש אותו. אוקיי, אם למשל הגזמנו ואנחנו רוצים לחזור אחורה, אנחנו פשוט יכולים להשתמש במחק, לסמן את הזווית שלנו, להשתמש בפריסט. תכף אני אראה לכם איך עושים את הפריסט. בואו נשנה את הזווית וניתן לו את זה ככה. זה יכול להיראות יותר דליל, אם אנחנו רוצים לעשות את זה, מה שנקרא, בעדינות יותר, שזה ייראה יותר דליל הזה כאן. וככה אנחנו משחקים קדימה, אחורה, יותר, פחות, כמו שאתם רואים, לפני, אחרי. עכשיו אני אוסיף עוד קצת, טיפה. נקטין את זה, אני פשוט רוצה לשרטט פה קו מדויק. מצוין ככה, זה נראה מעולה. עכשיו בואו נלמד אתכם איך לשמור את ההגדרה הזאת, אוקיי? לשמור את הפריסט. אנחנו ניכנס לכאן, לסמן הזה, לכפתור המניו, לתפריט. וניצור new brush preset. תנו לפריסט שלכם את השם, ותעשו אוקיי. ובכל פעם שתרצו לגשת לזה, פשוט תיכנסו ל-brush ותבחרו את המברשת שלכם, ותתחילו לצבוע. אז בואו נראה את הלפני, זה הלפני, והנה האחרי. אז זהו להיום חברים, תודה רבה שצפיתם, היום למדנו איך לעשות שיער מלאכותי בזקן, באותה שיטה אפשר לעשות גם בשיער, רק להגדיל טיפה את המברשת. לא לשכוח להירשם כאן לערוץ שלנו, יירשם כמנוי. והכי חשוב, ללחוץ כאן על הפעמון הזה, על מנת שתוכלו לקבל הודעות מאיתנו בכל פעם שיש סרטון חדש בערוץ. אם יש לכם שאלות או בקשות, אתם יכולים להיכנס תמיד לאחד הסרטונים, לשלוח לנו כאן שאלה או בקשה, נשמח לשמוע מכם. ואתם גם מוזמנים לבדוק את הערוץ שלנו, Photoshop for you 2, אתם יכולים להקליד Photoshop for you, ואתם מגיעים אלינו. ואם אתם יודעים שאחד מהחברים שלכם יאהב את הסרטון, שתפו את זה איתו. עד כאן להיום. ביי.